דני אבדיה בוושינגטון וויזרדס מפסידים משחק שני ברציפות, לילה אחרי לילה, back to back, במשחקים שבהם הם מובילים מעל 20 הפרש, שבמשחק הלילה ביל לא משחק, קוזמה נפצע ברבע השני, מסובב את הקרסול, ומעניין לראות מה יהיה איתו במשחקים הקרובים, ומנגד, קיירי לא עלה למשחק הזה, דורנט כמובן פצוע כבר תקופה, סימונס, מוריס וסט קרי או לא עלו או נפצעו במהלך המשחק וגם לא חזרו, זאת אומרת שתי הקבוצות היו בהרכבים מאוד חסרים. לשמחתנו, דני ניצל את זה הלילה בשביל להשיג 23 נקודות שהוא ממשיך ללכת קו העונשין, ממשיך ללכת לצבע חזק ולסחוט עבירות, ללכת לקו ולהשיג משם נקודות, למרות שהאחוזים שלו מהקו לא היו מדהימים הלילה. אנחנו ממשיכים לראות כאן איזשהו גרף גדילה, ואמרתי את זה גם במשחק אתמול בלילה שהוא סיים עם 0-8, עדיין אני חושב שיש פה משהו שונה בדני שלוקח הרבה יותר זריקות, היוסאג' שלו הרבה יותר גבוה. חלקכם שאלתם אותי בתגובות לגבי היוסאג', אז לדוגמה, הלילה, אם אני מסתכל על היוסאג' של דני, אפשר לראות שהוא השני הכי גבוה בקבוצה, זאת אומרת רק פורזינגיס, שבאמת שיחקו עליו לאורך כמעט כל הרבע הרביעי, היה עם יוסאג' יותר גבוה ממנו, שזה אומר שהוא הרבה יותר מעורב ולוקח חלק בהרבה יותר התקפות ובמהלכים שהם יותר החלטיים לכיוון הסל. זה דבר שהוא מאוד משמעותי עבורו, ואנחנו רואים אותו כבר כמה משחקים, גם המשחק אתמול וגם המשחק נגד סן אנטוניו. האקטיביות הזאת הובילה אותו למצב שהיה מאוד קרוב לשבור שוב את שיא הקריירה שלו, 6-14 מהשדה, 4-9 מחוץ לקשת, 7-12 מקו העונשין, 6 ריבאונדים, 3 אסיסטים, 4 חטיפות ו3 עיבודי כדור, 23 נקודות ופלוס 8 כשהוא היה על המגרש. מי שעוד היה אפקטיבי הלילה זה פורזינגיס, שהוויזרד שיחקו עליו כמעט כל הרבע הרביעי כמו שאמרתי, והתחיל את המשחק באפקטיביות נהדרת, וגם שיתף פעולה לא רע עם דני. קוזמה היה ב-11 דקות עם 0-6 מהשדה, אבל עשה כמה מהלכי פליימייקינג טובים, סיים 5 אסיסטים. קיספר ציין עם אחוזים טובים מהשדה, מוריס היה גם עשה כמה סלים יפים ברבע האחרון, אבל הכוכב האמיתי של הלילה היה מנגד קם תומאס עם 16-23 מהשדה, 44 נקודות, 5 ריבאונדים, 5 אסיסטים, עשה פשוט מה שהוא רוצה הלילה, שחלק מהעובדה שפורזינגיס היה בבעיית עבירות כבר ברבע הרביעי, הוא עזרה לו מאוד לנצל את זה וללכת עליו פעם אחר פעם בחלק ההתקפי. אז יאללה, יש לנו המון וידאו, בוא נקפוץ אליו כי יש לנו הרבה על מה לדבר. כבר בתחילת המשחק, כהרגלו, קייל קוזמה עשה הכל בשביל להשיג את תשומת לב שלנו בשביל להיכנס למעקב דיה עם מאילוף ינילו, ואני אומר כאילו, בסוף אין סיכוי שהוא חושב שהדבר הזה נראה טוב, נכון? כי נוח זה בטוח לא, אז במקום להגיב לי בטוויטר שאני נותן לו הזדמנות לרדת מהעץ, הוא עושה את השטויות האלה. בקיצור, חוזרים למשחק, הוויזרד זלו בחמישה עם גפורד, פורזינגיס, קוזמה, קיספרט ומוריס, שכמו שאמרתי, ברדלי ביל, שנפצע במשחק הקודם, פתח על הספסל ולא התלבש. אז הוויזרד התחילו כמו במשחק נגד פורטלנד, שהכל צולל פנימה, הרבע הראשון היה פנטסטי עבורם שהם מנצחים את האזורית של ברוקלין שעלתה עם סגל חסר וניסתה כמה שאפשר להימנע מבעיית עבירות, אבל לא כל כך בהצלחה, כי רק ברבע הראשון הם עשו 9 עבירות ושלחו את הוויזרד 13 פעמים לקו העונשין. מי שהיה אחראי על מהלכי הפליימייקינג זה בעיקר קייל קוזמה, כאן במקרה הזה עם אסיסט יפה לגפורד, שאחרי השלשה הזאת של סט קרי שמורידה את ההפרש ל-18-13, דני נכנס לראשונה כשהוויזרד המשיכו לשחק על פורזינגיס שהיה ברבע ראשון אדיר, 16 נקודות בדיוק כמו במשחק הקודם נגד פורטלנד, עם 100% מהשדה ו-100% מהקו. המבט הראשון שלו לכיוון הסל, דני מקבל 5-20 לסיום הרבע הראשון, מקבל את הכדור ממוריס אחרי חוסר תיאום בהגנה של ברוקלין. השחקן שלו מלווה את פורזינגיס עם התנועה מתחת לסל, והכדור הראשון שלו צולל פנימה מחוץ לקשת, כמה זה חשוב עבורו לביטחון העצמי. התקפה לאחר מכן, היילייט נהדר של קנדריק נאן שמסיים כאן דנק עם אנד-ואן על דיארון שרפ, ובכלליות המשחק הזה סיפק המון מהלכי היילייט, ויופי של פוסטר במקרה הזה של נאן, לא פעם ראשונה ולא פעם אחרונה שאנחנו נראה אותו מייצר את הדנק הזה שהוא הולך שמאלה חזק עד הסוף, והמשיך הוא מנסה למצוא את דני במעבר, אבל הכדור הזה לא מגיע אליו בזמן שפורזינגיס, כמו שאמרתי, המשיך להיות מושלם ברבע הזה, 5-5 מהשדה, 3-3 מחוץ לקשת ו3-3 מהקו. עוד התקפה עוברת, ושימו לב שהאזורית של ברוקלין מצופפת קודם כל בשביל למנוע מפורזינגיס את הכדור, ונותנת לדני כאן זריקה פנויה לחלוטין. הכדור שלו הולך החוצה, אבל זה אלמנט שאנחנו תכף ניגע בו שוב. הוויזרדס המשיכו עם הרבע ההתקפי המצוין שלהם, ובהמשך התקפה לאחר מכן, דני עם ידיים אקטיביות אחרי ריבאונד התקפה מצליח לחטוף את הכדור ונותן אותו לדלון רייט, זה לא נחשב לו כאסיסט, אבל זה לחטיפה הראשונה שלו במשחק. שעוד התקפה עוברת, ודלון רייט הפעם חוטף את הכדור ומחזיר לדני טובה עם כדור במעבר, דני סוחט את העבירה והולך לשתי זריקות עונשין, שבינתיים קוזמה נתפס בעצת המצלמה מסתלבט כאן עם מוריס על זה שהוא חלק מה-30% שלא רשויים עדיין למעקב די, אבל צופה בכל פרק, ופנייה זריזה לכל הקוזמות שכאן, חבר'ה פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותפתחו את הפעמון לעוד מעקבים אחרי דני. הזריקה הראשונה הולכת החוצה וגם השנייה לאחר מכן הולכת החוצה, משהו שפחות אופייני לו, העונה אחרי עונת הרוקי הוא שיפר את האחוזים שלו משמעותית מהעונשין, אבל כמובן זה קורה והאחוזים שלו עדיין טובים שמסתכלים עליהם עונתית. בהמשך הגנה טובה שלו על פטי מילס, הכדור הזה הולך החוצה ונתוני
ההגנה יעלו בהמשך. עכשיו שימו לב למהלך הזה, קייל קוזמה מוצא כאן את דני בשלשה פנויה מהפינה, הכדור הזה של דני הולך החוצה. עכשיו הדבר החשוב מאוד שקרה לאחר מכן זה שעוד התקפה עוברת, ושימו לב את קייל קוזמה ששוב מוצא את דני ומתעקש עליו בפינה, והפעם הכדור הזה צולל, וזה סופר חשוב לראות את זה. זה איזושהי הבעת אמון מבחינתו של קוזמה שמוסר את הכדור שוב לדני בידיעה עוד לפני שהוא חודר כאן לכיוון הסל, וזה סימן שהוא מאמין בו, וזה לא דבר טריוויאלי בכלל. בהמשך הוא מוצא אותו כאן שוב, דני נותן את האקסטרה פס לדלון רייט, מה שהופך בסופו של דבר להיות בלוק שהשופטים אמרו שהוא נקי, אני לא יודע איפה הם ראו, עשו פה בערך 15 פאולים על גפורד, שבדקה האחרונה של הרבע אחרי הגנה טובה מאוד של דלון רייט וגפורד שסוגרים כאן על קם תומאס, הוא מנסה למצוא את מוריס בפינה הרחוקה, דני נמצא שם בשביל לחטוף את הכדור, ומנסה למסור כאן מאחורי הגב לנאן שסוחט את העבירה והולך לקו העונשין. חצי דקה לסיום הרבע, דני עושה כאן את העבירה הראשונה שלו על תומאס ששולח אותו לשתי זריקות עונשין, ובסיום הרבע הראשון 44-25 לזכות הוויזארדס, רבע התקפי מצוין שלהם. בתחילת הרבע השני, קייל קוזמה נוחת לא טוב על הקרסול, מדדה על הרגל, ובסופו של דבר יורד לחדר ההלבשה. אפשר לראות שבריפלי רואים שהוא דורך לא טוב, זה לא נראה על פניו איזושהי פציעה חמורה, אבל אתם יודעים, אי אפשר לדעת, קרסול יכול להיות כמה ימים ויכול להיות גם כמה שבועות. הוא לא חזר למשחק, ובהמשך היה אפשר לראות את דני שוב מנסה למצוא את המקום שלו מתחת לסל, במיוחד על שומרים נמוכים ממנו. עוד חצי דקה עוברת והוא מקבל כאן הזדמנות לשלשה, אבל הכדור הזה הולך חזק והחוצה. ואז המהלך של דני מהלילה שנכנס גם לטופ 10, שימו לב איך הוא עושה לקלקסטון כאן את ההטייה עם היד למעלה שמאל, והולך ימינה חזק, חודר כאן עד הסוף ומסיים עם הדנק, שולח את קלקסטון על הרצפה. אגב, זה לא איזה אנקל ברייקר כמו שניסו להציג את זה בתקשורת, כן? אבל זה יופי של מהלך של דני. בחלק ההגנתי הוא נוגע כאן בכדור של אריס ועוזר בכפיית איבוד כדור. אני אראה לכם גם, הוא כפה הרבה מאוד איבודי כדור במהלך המשחק הזה, ואז שימו לב למהלך הזה בינו לבין פורזינגיס. דני עם תנועה טובה, פורזינגיס גם עם מסירה טובה, אבל דני לא מצליח לתפוס את הכדור ואומר לו טעות שלי. אבל שוב נראה שיש שיתוף פעולה טוב בין השניים ויש כימיה טובה בתוך הקבוצה, וכאן אפשר לראות שוב דוגמה לדני בעמדת הארבע וכמה זה משמעותי שהוא מקבל את הכדור אחרי גלגול כאן, ויש הרבה יותר ריווח לקבוצה. כאן הוא מקבל את זה, עושה את התנועה שמסיחה את דעתו של קלקסטון ומשאיר את הכדור לפורזינגיס שסוחט כאן עבירה והולך לשתי זריקות עונשין. ובהמשך שהוא מקבל הזדמנות לייצר כאן מהמרכז, שוב שימו לב לריווח שיש כאן במשחק. עכשיו במקרה הזה ההתקפה הזאת לא הלכה לשום מקום, ואפילו הלכה לאיבוד כדור בסופו של דבר של פורזינגיס שנתן כאן טיפ קטן, ובסוף שרקו על הדבר הזה חצי. אבל בשורה התחתונה דני מקבל הרבה יותר כדורים באזור הסל בעמדת הארבע, כמו במקרה הזה שכאן פורזינגיס מוצא אותו בתנועה, דני סוחט את העבירה מסט קרי והולך לשתי זריקות עונשין. הראשונה הולכת החוצה, השנייה צוללת פנימה, הוא על 1-4 בשלב הזה מקו העונשין ב-9 נקודות, ולאחר מכן הוא יורד לספסל, והוויזארדס ממשיכים להיראות טוב גם עם הרכב שני הגבוהים וגם בלעדיו במהלך הדקות האלו. אבל אז פורזינגיס ספג את העבירה השלישית שלו כאן עם עבירת תוקף, משהו שיהיה משמעותי גם להמשך. הוא בהתחלה אומר לווסט אנסן, אל תדאג, תשאיר אותי, ואז ישר התקפה לאחר מכן, ברוקלין הולכים עליו כאן והוא כמעט סופג את העבירה הרביעית שלו. כמובן שלא הייתה כאן עבירה, אבל זה הספיק כנראה בשביל לעשות קצת התקפי לב לווסט אנסן, והוא החזיר את דני ישירות אחרי המהלך הזה במקומו של פורזינגיס. חצי דקה לאחר מכן דני הולך כאן חזק לכיוון הצבע, הוא סוחט עבירה מרוי סוניל, שאם להגיד את האמת לתחושתי לא הייתה כאן עבירה, זה היה חסימה נקייה אחרי שרוי סוניל מלווה אותו כאן ושם לו את הגוף, ודווקא דני הוא זה שדוחף אותו, אבל זה מה שהשופטים שרקו, פעם זה לנגדך ופעם זה לטובתך. כל עוד אתה אגרסיבי לכיוון הסל, דני שם 1-2 ומגיע ל-10 נקודות. עוד התקפה עוברת ודני כאן עם הגנה מצוינת על קם תומאס שמחטיא את הזריקה הזאת, וחצי דקה לסוף אפשר לראות שוב את היתרון של דני שנמצא כאן בפיק אנד רול יחד עם דלון רייט, וברגע שהוא נמצא קרוב אקשן יש לו הזדמנות להתגלגל פנימה לכיוון הצבע, הצבע לא צפוף כי הוא משחק את הארבע, ויש לו הזדמנות לנעול כאן את סט קרי שנמוך ממנו משמעותית בריבאונד ההתקפה, ולשים כאן שתי נקודות ולקחת את הריבאונד הראשון שלו בהתקפה עם הסל הזה שמביא אותו ל-12 נקודות כבר לקראת המחצית. עוד אחד מהיתרונות מהרגע שהעבירו אותו לעמדת הארבע, ובסיום המחצית 73-55 לזכות הוויזארדס. במחצית השנייה דני פתח בחמישייה במקום קוזמה הפצוע, וכאן מוריד את הריבאונד השני שלו במשחק דקה בתוך הרבע, ומנצל את העובדה שקלקסטון נמצא הרחק מאחור, הוויזארדס עם 5-4, אבל אין אף אחד שיגן על הטבעת. הוא סוחט כאן עבירה מסט קרי והולך לשתי זריקות עונשין, גם הזריקה הראשונה וגם הזריקה השנייה הפעם צוללות פנימה, והוא מגיע ל-14 נקודות. שהתקפה לאחר מכן, שימו לב המהלך הזה של דני שמשחק דאבל פאס עם פורזינגיס, ובמסירה מאחורי הראש שם את הכדור בדיוק לידיים של קיספרד ששם את השלשה, וזה האסיסט הראשון של דני במשחק, ואיזה אסיסט מיוחד שגם כן נכנס לטופ 10. סט קרי בשלב הזה נפצע ולא חזר גם כן למשחק. קופצים עוד חצי דקה קדימה ודני לוקח כאן שלשה אחרי חסימה כפולה של גפורד ופורזינגיס, אבל הכדור שלו הולך קצר והחוצה. שכאן החלטה מאוד מוזרה של ווס אנסל, אחרי הגנה טובה דווקא של דני וחטיפה של מוריס, הוא מוריד אותו לספסל 8:44 לסיום הרבע. מכניס במקומו את קנדריק נאן בלי שום סיבה מוסברת לעין, ובדקות האלו, בין אם זה קשור או לא קשור, תחליטו אתם, אבל ברוקלין התחילה לרוץ, והפרש של 20 נקודות לאט לאט התחיל להתקזז, בין אם זה אחרי טכנית של פורזינגיס, איבודי כדור של הוויזארדס בחלק ההתקפי שהובילו באופן ישיר בצד השני, לשלשות פנויות של ברוקלין שהורידו את ההפרש עד ל-7 תוך קצת פחות מ-2.5 דקות.
דקות, ריצה אדירה של ברוקלין ודני חוזר למגרש. חצי דקה אחרי שחזר הוא מוריד כאן את הריבאון השלישי שלו בחלק ההגנתי, ולוקח התקפה לאחר מכן את הכדור לכיוון הצבע וסוחט כאן עבירה נוספת מרוי סוניל, עבירה שלישית שלו, ודני שם את שתי זריקות העונשין ומגיע ל-16 נקודות. עוד התקפה עוברת ולאחר החטאה של פטי מילס, דני מוריד כאן את הריבאון הרביעי שלו, בזמן שהוויזרדס הלכו על פורזינגיס וברוקלין הביאו דאבל טים עליו, הנעת כדור טובה אחרי אסיסט של מוריס, ודני שם את השלשה שמעלה את הוויזרדס חזרה ליתרון דו ספרתי, ברדלי ביל שמח בשבילו ויופי של הנעת כדור של הקבוצה. הגיע ל-19 נקודות, אבל התקפה לאחר מכן מאבד כאן כדור, שהופך לשתי נקודות מהירות בצד השני, וכאן לדעתי מהלך ענק שלו, שאני בטוח שלא ידברו עליו מספיק. ירידה נהדרת להגנה במעבר, שהופכת להיות החטיפה השלישית שלו, שימו לב כמה הוא רחוק כאן, מרוי סוניל שמוביל את הכדור ונמצא שני צעדים לפניו, אבל שימו לב איך הוא יורד כאן וחוסה עם הגוף שלו את הזווית לכיוון המסירה של פטי מילס, מושיט את הידיים והכדור הזה פוגע בו, רוי סוניל בכלל לא ציפה נראה לי שהוא יהיה שם, וזו חטיפה שלישית נהדרת שלו, שגם בהתקפה לאחר מכן הופכת להיות אסיס נהדר לפורזינגיס אחרי יופי של גלגול. פורזינגיס מסיים את זה בדנק אחרי שדני מושך את שני השחקני ההגנה ומשאיר אותו שם לבד, בגלל זה כל כך טוב שהוא משחק בארבע, שוב אני אומר את זה. כאן בהמשך החטיפה הרביעית וגם האחרונה שלו במשחק, וקופצים עוד דקה וחצי קדימה, וכאן ג'ו הריס נותן לו את המטר וחצי, אז דני לוקח את השלשה ועל הכדור הזה הולך קצר. דקה וחצי לסיום הרבע השלישי, דני עושה שם עבירה תוקף שהוא מגיע לחסימה, הוא שם כאן שתי ידיים ודוחף את סמנרס, זאת העבירה השנייה שלו שהופכת להיות גם העיבוד כדור השני שלו במשחק, ולקראת סיום הרבע, אחרי החטאת זריקה של פטי מילס, הוא מוריד כאן את הריבאון החמישי שלו, וקופצים עוד כמה שניות קדימה, וברוקלין נסה לשחק 2 for 1, ותומאס הלך כאן אחד על אחד על כל המגרש, וסוחט מדני את העבירה השלישית שלו, אז דני גם רצה לשחק מהצד השני 2 for 1, וללכת כאן עד הסוף, זורק את וואטנאבה וכמעט מסיים כאן עם דנק, אבל עושים עליו שם עבירה, והולך שתי זריקות עונשין, שהראשונה הולכת in and out, והשנייה צוללת פנימה, מוביאה אותו כבר ל-20 נקודות בסוף הרבע השלישי. לקראת סוף הרבע קם תומאס עושה עליו כאן סל יפה מאוד שהולך שמאלה, ואחרי כדור ביניים בשניות האחרונות של הרבע דני לוקח כאן זריקה של סוף שעון, והכדור הזה הולך החוצה 99-92 לזכות הוויזרדס בסוף הרבע השלישי. דקה בתוך הרבע הרביעי דני מקבל כאן כדור אחרי ערבוביה ומחטיא לאפ מתחת לסל, שהכדור הזה מטייל לו שם על הטבעת ויוצא החוצה, שזה חבל מאוד כי מנגד הוויזרדס סופגים סל ממש כמה שניות לאחר מכן, שעוד חצי דקה עוברת ומוריס שם כאן סל שנשרק כעבירת תוקף. בהתחלה הוויזרדס לא יכלו להאמין, הם עשו צ'לנג' על הדבר הזה, ואני חושב שההחלטה כאן היא צודקת. מבחינתי זאת עבירת תוקף ב-100%, והצ'לנג' שהם לקחו כאן יכל להיות מאוד משמעותי עבורם בסוף המשחק, תכף נראה את זה. קם תומאס היה עם רבע מצוין של 19 נקודות וקלה מכל מקום, וכאן האסיסט השלישי של דני במשחק אחרי שנכנס כאן ומושך את שני שחקני ההגנה, צופף אותם לכיוון המרכז ומשאיר את פורזינגיס לשלשה פנויה שצוללת פנימה והופכת להיות האסיסט השלישי שלו במשחק. התקפה לאחר מכן, אבל הוא משאיר את וואטנאבה לבד בפינה והוא שם שלשה אחרי מסירה של תומאס, וכאן השלשה הזאת היא כמובן לא נחשבת בגלל שהיה שם עבירה קודם על פורזינגיס שהיה ברבע אחרון מצוין, אבל הלכו לב המון. שימו לב כאן שקלקסטון סוחט ממנו עבירה רביעית, מקפיץ אותו אחרי עוד כמה עטיות זריקה, ופורזינגיס בצד השני עשה לא מעט בעיות לקלקסטון, הוא גם מדהים בלסחוט את העבירות שהוא מכניס את היד שלו כאן למעלה, מה שמכריח את השחקן עם הידיים המושטות כמעט תמיד לגעת לו ביד, אבל אחרי זה קלקסטון הצליח להסתדר עם זה יופי. אבל כאן שימו לב, עבירה חמישית של פורזינגיס, וזה כבר היה משמעותי מאוד כי הוויזרדס הריצו את כל ההתקפה שלהם דרכו במהלך הרבע הזה. עכשיו מכאן ואילך ברוקלין הלכה כל התקפה על פורזינגיס בחלק ההתקפי, והיה לו מאוד מאוד קשה לשמור. אז מצד אחד בהתקפה הוא היה עם 13 נקודות באפקטיביות נהדרת, 3-4 מהשדה, 6-7 מקו העונשין, אבל קם תומאס כל התקפה הלך עליו וכל התקפה כמעט סיים את זה בטבעת. 6.5 דקות לסיום המשחק, דני מנסה לקחת כאן את רוי סוניל חזק לכיוון הסל, הוא נחסם שם, מה שהופך לשתי נקודות מהצד השני של קם תומאס, וכמו שאמרנו היה ברבע אדיר עם 44 נקודות במשחק הזה, ושימו לב כאן להתאמות שקלקסטון עשה נגד פורזינגיס בחלק ההגנתי, לא מושיט את הידיים עד שהוא לא ממש עם הידיים למעלה ואז הוא חוסם אותו באוויר. 4 דקות לסיום המשחק במצב של שוויון, דני מוריד כאן את הריבאון השישי שלו במשחק, ובהתקפה מאבד כאן כדור קריטי שיוצא החוצה והופך להיות העיבוד כדור השלישי שלו במשחק. אבל חצי דקה לאחר מכן הוא מפצה על זה שהוא מקבל כדור ממוריס בפינה לבד לחלוטין, עומד על קשת השלוש והכדור הזה צולל פנימה. כמה פעמים הזכרנו את העובדה שברגע שהשלשות האלה יצללו המשחק שלו ייראה אחרת לחלוטין, והמשחק הזה האחוזים היו טובים מאוד עם 4-9. אבל עוד התקפה עוברת ושימו לב, ברוקלין שלא הפסיק ללכת כאן על פורזינגיס מצליחה לסחוט ממנו את העבירה השישית, 3 דקות לסיום המשחק, פורזינגיס מסיים את חלקו וגפורד נכנס במקומו. גפורד גם עשה עבודה טובה מתחת לסל, אבל מי שבאמת היה go to guy של הוויזרדס בדקות האלה היה מונטה מוריס, שמנגד שימו לב לסל האדיר הזה של פטי מילס על דני, 2 ארוך על פניו זריקה שההגנה רוצה שייקח, אבל הכדור הזה נכנס. מוריס המשיך ללכת לכיוון הסל והכדורים המשיכו ללכת אליו, כאן הוא סוחט עבירה ששול
שולחת אותו לשתי זריקות עונשין ומעלה את הוויזארדס חזרה ליתרון 121-120, אבל קם תומאס עם סל אדיר מחזיר את היתרון לברוקלין, ומונטה מוריס עם סל אדיר מהצד השני גם הוא מחצי מרחק שוב מחזיר את היתרון לוויזארדס, ואז המהלך השנוי במחלוקת של המשחק, שימו לב, דני מלווה כאן את תומאס, עושה עליו עבירה וגפורד תופס את הכדור הזה באוויר, מה שהופך להיות סל ושתי נקודות, בגלל שהכדור הזה, שימו לב, היה בתהליך הירידה אחרי הרבה הסתכלויות של השופטים. אגב, דני לא הסכים עם העבירה, אבל שימו לב, אפשר לראות שהוא שם עליו כאן שתי ידיים, גם אם זה ממש ליטוף לשופט, זה נראה כמו שתי ידיים ודחיפה מאחורה, בגלל שהמהלכים הם מאוד מהירים, ולכן אני יכול להבין לחלוטין את השריקה של השופטים, שריקה מוצדקת, גם לסל וגם לעבירה. הוויזרדס יצאו מהטיימאוט ללא דני, עם תרגיל לקיספרט לשלשה שהלכה החוצה, גפורד עם הריבאונד התקפה, ומוריס מצליח לשחות שם עבירה ששולחת אותו לשתי זריקות עונשין, אבל הראשונה הולכת החוצה, וגם השנייה כשדני כמעט מצליח להשתחל להשיג שם את הריבאונד, אבל הכדור הזה הולך לאיבוד, וגם המשחק הזה, משחק נוסף של הוויזרדס, הולך לאיבוד אחרי שהם הובילו פה ב-20 הפרש. שימו לב שברדלי ביל הגיע לשם בשביל לנחם את דני ולהרים אותו. המשחק הבא שלהם הוא בלילה בין שני לשלישי נגד קליבלנד, משחק מאוד קשה שלא ברור אם קוזמה או ביל בכלל יהיו בריאים לשחק במשחק הזה, ויכול להיות שהוויזרדס בדרך לרצף הפסדים כאן אחרי שהיו במומנטום מאוד מאוד טוב, ופתאום גם יכולים להתגלגל מחוץ לתמונת הפליין, אבל בואו לא נקדים את עצמנו. ובסוף, אם אנחנו מסתכלים על דני במשחקים האלו, אפשר לראות שיש שיפור משמעותי בכמות הזריקות, באיכות הזריקות והאקטיביות שלו במהלך המשחק. בואו נראה איך המשחקים הבאים יתפתחו, אבל ככה או ככה אנחנו רואים כאן כיוון חיובי מאוד מבחינת דני ומבחינת תהליך הפיתוח שלו, וגם מבחינת הכימיה בקבוצה למרות ההפסדים. אבל בואו נגיד שלהפסיד שני משחקים ככה אחרי שהובלת 20 הפרש לילה אחרי לילה, זה גם אחריות של מאמן, כי אחרי הפתיחה שלהם בשני המשחקים האחרונים אפשר להגיד בפה מלא, הוויזרדס היו צריכים להיות במאזן של 26-26, לא 24-28. חברים, אנחנו במעקב הכי ארוך שהיה לנו כנראה עד היום. תודה רבה שצפיתם, עד שכחו לפרגן בלייק ולהירשם לערוץ, ויאללה ביי.